אהרון ברנאי רי גרמי, שבת שלום, חנוכה שמח וראש חודש, טבת, לחיים טובים ולשלום. מפרשת השבוע, הרדרן יוסף, אחרי הרבת יוסף הצדיק מנסן, כפדישם שהשתצל. ישפר דם מהיוס נשא, אז ג'ייקם יופתת, תוצ'אף יופתת החצל. האמת שזה בחובי החושיה. אחר הגבת וחובים יד. בן אדם המשה תקיה בדה ורחמי השם. הר בקתי דרזן דגי כאדם ברה, התשמחת בו יד מהיוס בשם. ישראל בטח בהשם. ישראל הכלי זעיף פודן. כהנים בבית המקדש נמי רפתן ג'יין. יולניה ספאי חלי חבי פודן. כשברי עזים וגרפתן. דבוזדן נפר, מתתיה ובונה, הנה שרוק אדם בג'נק. אדמי זעיף, נתת גיבורים ביד חלשים, ורבים מיד מעטים. פילדושטיין, ספה יזימית, שמסת אזור, ספה ומדן. אז יונן, ולי, אתה אסלהם נדשתן. השם חילי, השם ברוך ובמחו ומדי, השם מוזלמו איתן. וחנוכה, חגייס, יש שם קודשי כראשן כארדן דר בית המקדש, כפחד הרי יהיה קלוס בוד, והרי ינעש קלוס ראשן בוד. ומאד שיני שום ידי, כשזה זעיף, הקודשבן בוד חביש קונה. ושוק להשוא הגיון המשה, הר והזיקי הסדין, השם המשה ירו יברי מועס. ישראל, תעני המלאתי הסדן כדבון מורדן דוליה, קודשי קטנים או מדר דוליה. זעיפתרים רומי, כשברי אז חודשנו צ'נדין אזור צה"ל נדשתן, גאירה דורי, השתת צה"ל דורי בית המקדש. ואני באי ווג'וד, יק מוספן בין הפתתה שיר דבא מוגורדן. המתוק בביד המשת, להודות, שוך ואיתם דרכי השם. יצבח, גלגין הקונים, שראים כם דרם, הר צ'זין דנים, מה תהיה אשר ובקים? על ניסיך, נפלותך אשר יכולת. דוכתר אליו בכלל מנדוסה, אז תשבת, בשעי רוגן גוזק סרקה. רכל מנדוסה, כצדיקי בזור גיבות, שזה דוכתר מה גם נרקייסתי. כסי כגופתה, ברוגן ראשן בשה, מתונה בצרקם בדה, ראשן בשה. הגמרא, תעריף פיקונה, מוג'זה שוט. אין שם ראשן בוד, אז שבת תמוצאי שבת, אז סרקה, שתור במקנה, כסקה, השם הבדת מקורם בתמום החובס, ולתן סטביאת, הקדוש ברוך הוא בש רפתר מקורם, ולתן סטביאת. חשמונאים, כהנים גדולים, בעלי טביאת, זור נדשתן, ואני תמום החובס שנתן בחצר קידוש השם, ובחצר הקדוש ברוך הוא מוזזי כאן. רבים מיד מעטים, רשעים מיד צדיקים, גיבורים מיד חלשים. אחשך זה דליל ואדמי זעיף אופתדן. השם ידרך יעשה לנו ניסים ונפלאות, חנוכה שמח, ראש חודש טוב ושבת שלום ומבורך.